תדעו לכם, שמן זית זך כתית למאור, תדעו לכם, כל כתית, כל לחיצות שעושים על הזית, התוצאה שלו זה למאור, זה תוצאה שלו להעיר. כל לחיצה שאתה מקבל זה לטובתך, שבסופו של דבר יהיה לך אור גדול. תדע לך, אדם לומד תורה, רואה חושך. תדעו לכם, אדם שמתחיל ללמוד תורה, גאה לכם סוד, רואה חושך. חזל אומרים, שמי שלומד תלמוד בבלי, יושבי חושך הם נקראים. מלחמת עולם להבין. והכי מעצבן אותך? הכי מעצבן, מי שמתחיל ללמוד, מה, איך הוא מבין זה? הוא לומד ככה, חופשי, קורא תוספותי, אבל אני לא מבין, לא יודע לקרוא רשי, לא מבין מה זה גמרה בכלל, גמרה עליי לגמרי, באמת זה גמרה, זה גומר על הבן אדם, אני לא מבין כלום. תקשיב טוב, דווקא הקושי הוא זה שיבנה אותך ויעשה לך את הטעם האמיתי שבתוך התורה. התורה נקנית דווקא, שלושה דברים נקרים ביסורים, תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. תדע לך, הדברים האלה נקנים ביסורים. זה התשלום שלהם. אם אתה תתאמץ, אם אתה לא תיכנע, אם אתה תלך עד הסוף ותפסיק להיות לי לאף מעולף, תפסיק להיות אפס כזה, כזה, מכל דבר נשבר, ותהיה חזק, תראו את החיילים בשטח עכשיו. אתם חושבים על זה רבותי? אנחנו יושבים פה, עושים לך קפה, עושים לך תה. הוא שם עם מדים, שלושה שבועות לא החליף, ארבעה שבועות לא החליף גרביים. הוא מוציא את הגרב, שם אותה, נשארת לעמוד. אתה יודע על מה אתה מדבר? אתם נורמליים? כל הרגליים מלאים חתכים. אתם לא מבינים, בתוך הבוץ העזתי, תרתי משמע. בוץ העזתי מבחינת השכלה של המפלצות שגרים שם, בוץ העזתי ממש עכשיו בגשמים, הכל בוץ. והוא לא, לא תירוצים, הוא יודע שהוא בתוך מלחמה, והוא נלחם, פתאום דרך חייל עושה, אימא! זה החייל? זה טמבל, איך לך הביתה מותק, אין לך מה לעשות פה. חייל זה אחד שנלחם, חיילים, רבותיי, מלא חיילים שהיו בשטח, הלכו, נפצעו, הלכו ללכת הביתה. הם בחרו לחזור לשטח, בחרו לחזור להילחם בגבורה ובעוז. מאמא, בואנה, אני רוצה ללחם עד הסוף, לא משנה, עד טיפת דמי האחרונה, אני רוצה להציל את עם ישראל, אני אשרם באשר חלקם, תראו את העוצמה ואת העוז. אבל אני שואל על עצמנו, למה אנחנו לא כך כמו אברהם, אבינו, שהיה מוכן למסור את נפשו ונפש בנו, ועד הסוף.